פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים, היא הפרשה האחרונה שנקרא בעזרת השם בשנת תשס"ח. אומרת התורה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגיך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. הזכרנו כבר בשנים עברו את דברי הזוהר הקדוש. הזוהר כותב שבכל מקום שהתורה כותבת היום, זה מרמז לראש השנה. הזוהר סומך על דבריו, על פסוקים בתחילת ספר איוב: ויהי היום, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. ויהי היום, כותב הזוהר, זה ראש השנה, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם. אלה אותם מלאכים שבאים לסנגר על עם ישראל, ויבוא גם השטן בתוכם. השטן מגיע לעשות את העבודה שלו בראש השנה, הוא בא לקטרג על עם ישראל, רחמנא ליצלן. ממילא, אומר הזוהר הקדוש, אתם ניצבים היום, זה ראש השנה, שכולנו נתייצב לדין לפני הקדוש ברוך הוא. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, כולם יהיו שם בדין הזה. טפכם, נשיכם וגיך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. כל עם ישראל, מקטנם ועד גדולם, כולם התייצבו ביום שלישי בבוקר לדין, זהו ראש השנה. ביום שלישי, יום הראשון של ראש השנה, לדין הקשיא, וליום השני של ראש השנה, הוא יום רביעי, לדין הרפיא. ולכן היום הזה נקרא ראש השנה בשם תואר היום, כי זה עיקרה של עבודת השנה. ומהיום הזה כל מה שיארע במהלך השנה, הכל יוצא מהיום הזה. הן לטוב והן רחמנא ליצלן למוטב, הכל נגזר בראש השנה, וזהו היום, ראש השנה. כל אחד ואחד נערך כראוי, נותרו לנו עוד ימים ספורים לסיומה של השנה. בפרשת ניצבים, בדרך כלל היא המסיימת את השנה, בדרך כלל זה מחובר ניצבים וילך, השנה זה שנה מעוברת, אז לכן ניצבים לבד וילך ונפרד. וכפי שהטור כותב בסימנים שלו לגבי מועדי השנה, כותב הטור: עמדו ותקעו, קודם כל קוראים פרשת ניצבים ולאחרי זה תוקעים בשופר, כי בפרשה הזאת טמונים ההכנות הדרושות לקראת ראש השנה. אנחנו נעסוק בעזרת השם היום בכמה וכמה פסוקים, והפסוקים הללו רומזים לעניין התשובה, ונעמיק בהם קצת, ננסה להבין מה העבודה המחכה לנו בראש השנה, כפי שרבותינו מגלים לנו בעומק דבריהם כיצד הם ראו את הפסוקים שעוסקים כאן בענייני התשובה. בפרק למד, פסוק א', אומרת התורה: והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה, הברכה והקללה אשר נתתי לפניך, והשבות האלה לבביך בכל הגויים אשר הידחך השם אלוקיך שמה. ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו ככל אשר אנוכי מצווך היום, אתה ובניך בכל לבבך ובכל נפשך. בהמשך פסוק ו': ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. כותב כאן הרמב"ן יסוד, יסוד שהרמב"ן, מי שזוכר, רמב"ן כזה ישנו גם בפרשת בראשית. נקרא את הדברים של הרמב"ן ונחזור גם על הדברים שהוא כותב בספר בראשית, כי נזדקק להם בעזרת השם בהמשך. ומל השם אלוקיך את לבבך, זהו שאמרו, מראה במסכת שבת, הבא להיטהר מסייעים אותו, מבטיחך שתשוב אליו בכל לבבך הוא יעזור אותך. הקדוש ברוך הוא מבטיח שאם תרצה לחזור בתשובה תזכה לעזר שמיים. ונראה מן הכתובים עניין זה שאומר כי מזמן הבריאה היה רשות ביד האדם לעשות כרצונו, צדיק או רשע. מתחילת הבריאה, לאחר חטא אדם הראשון, האדם קיבל בחירה, ברצונו לבחור בטוב בוחר בטוב, ברצונו לבחור ברע בוחר ברע. וכל זמן התורה כן, כדי שיהיה להם זכות בבחירתם בטוב ועונש ברצותם ברע. יקבלו שכר על הטוב ועונש על הרע. אבל לימות המשיח,
שיבוא משיח צדקנו, כותב כאן הרמב"ן, תהיה הבחירה בטוב להם טבע. כרגע אנחנו, יש לנו התמודדות עם היצר הרע, וצריכים לנצח אותו, מקבלים שכר, ואם נכשלים, מקבלים עונש. שיבוא המשיח בעזרת השם, וכנראה לפי כל הסימנים זה יהיה בשנה הקרובה, כך ראיתי כמה וכמה מביאים, הבן שלי הראה לי היום רייבד, שהרייבד כותב ששנה לאחר שנת השמיטה, בשנת תשס"ח, בשנת תשס"ט יבוא משיח, כך כותב הרייבד. והיום ראיתי מיימר שבשם האדמו"ר מאוסטרופצה, כותב האדמו"ר מאוסטרופצה ששלוש פעמים במהלך 6,000 שנה חלה ברכת החמה בערב פסח. שלוש פעמים במהלך המחזור של 6,000 שנה. האחד היה ביום שיצאו ממצרים. ערב פסח, יציאת מצרים, היה ברכת החמה הראשונה מבריאת העולם. השני היה בשנה שעם ישראל ניצל מגזירת המן, המן הרשע, והשלישית זה השנה. ערב פסח של שנת תשס"ט יהיה הפעם השלישית והאחרונה ב-6,000 שנה שיהיה ברכת הלבנה בערב פסח, ברכת החמה. היה לנו בערב יציאת מצרים, בשנה שבו ניצחנו את המן, ובשנה בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישמיד את אחמדינג'אד וחבריו, זה יהיה בעזרת השם השנה, כך נראה פי כל הסימנים. אז לכן השנה צריך לכוון מאוד בתפילה, כבש שופר גדול לחירותנו, זה אוטוטוט עומד להתרחש על פי כל הסימנים שרוכשים אותנו מסביב. אנחנו רואים את כל הסימנים של היוקר יעמיד, אין ערך לכסף, הכל נגמר, הכל מתמוטט ברגע אחד, ברוך השם, הסימנים גוברים והולכים, אז צריכים להתכונן כדבעי שלא נעמוד בלתי מוכנים. אמרתי את זה מקודם בשיעור, אחד אומר לי, אני כבר הולך לקנות חליפה. טוב, אז אמרת, אל תקנה חליפה, קודם כל תעשה תשובה. עם החליפה המשיח יסתדר, קודם כל תעשה תשובה. בכל אופן, ודאי שצריכים להתכונן, כי זה נראים באמת הסימנים הגדולים שרבותינו מגלים לנו ותמנו לנו בסוף גמרא במסכת סוטה, אכן כך נראה. כותב הרמב"ן, אבל לימות המשיח לא יהיה יצר הרע, כי תהיה הבחירה בטוב להם טבע. הקדוש ברוך הוא יסיר מאיתנו את היצר הרע, ואז ממילא נעשה רק טוב. לא יתאווה להם הלב למה שאינו ראוי ולא יחפוץ בו כלל. הלב לא ירצה לעשות רע, הלב ירצה לעשות רק דברים טובים. והיא המילה הנזכרת כאן, זה מה שכתוב, ומה לה' אלוקיך את לבבך, זה המילה. הקדוש ברוך הוא יסיר את עורלת הלב, ואז ממילא החמדה והתאווה, כותב הרייבד, זה עורלת הלב. ומול הלב הוא שלא יחמוד ולא יתאווה, וישוב האדם בזמן ההוא לאשר הוא היה קודם חטאו של אדם הראשון, שהיה עושה בטבעו מה שראוי לעשות, ולא היה לו ברצונו עוד דבר והיפוכו, כמו שפירשתי בסדר בראשית. מסכם כאן הרמב"ן ואומר, וזה מה שנאמר בספר יחזקאל, ונתתי לכם לב חדש ורוח חדשה אתן בקרבכם, ועשיתי את אשר בחוקי תלכו, והלב החדש ירמוז לטבע, והרוח לחפץ ולרצון. והקדוש ברוך הוא ייתן לנו לב חדש, הכוונה שהכל יעשה בטבע רק דברים טובים, וייתן לנו גם רוח חדשה, שלא יהיה עוד חפץ ורצון לתאווה וחמדה. וזהו שאמרו רבותינו בגמרא במסכת שבת, והגיעו שנים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. אנחנו מבינים בפשוטו של פסוק שיבואו שנים שלא נרצה לחיות, נגיד שלא צריך את החיימים האלה. ודרשו חז"ל, אלו ימות המשיח. מה זה יגיעו ימים אשר אין לי בהם חפץ, ימות המשיח? אומר הרמב"ן, לא פשוטו אין לי חפץ ימות המשיח, אין לי חפץ, אין לי רצון. יבואו הימים שלא יהיה לנו רצונות, רק לעשות את עבודת השם. אלו הימים שלא יהיה בהם חפץ, וזה יהיה כשיבוא המשיח, לא יהיה באדם חפץ, אבל יעשה בטבעו המעשה הראוי. ולפיכך, אין בהם לא זכות ולא חובה, כי הזכות והחובה תלויים בחפץ. הזכויות והחובות תלויים בכוח הרצון להתמודד, ולעתיד לבוא זה לא יהיה לנו. עד כאן דברי הרמב"ן בפרשת ניצבים על הפסוק ומל השם אלוקיך את לבבך. הרמב"ן שולח אותנו גם לספר בראשית. בספר בראשית הרמב"ן אומר כמעט את אותם דברים, רק שם הרמב"ן מסביר את חטא אדם הראשון. כשהרמב"ן מסביר את חטא אדם הראשון, כותב הרמב"ן כך: והיפה בעיניי כי האדם היה עושה בטבעו מה שראוי לעשות, כפי התולדות אשר יעשו השמיים וכל צבאם, פועלי אמת שפעולתם אמת ולא ישנו את תפקידם, ואין להם במעשיהם אהבה או שנאה. ופרי האילן הזה היה מוליד הרצון והחפץ,
שיבחרו אוכליו בדבריו או בהפוכו לטוב או לרע, ולכן נקרא עץ הדעת טוב הרע, כי הדעת יאמר בלשוננו על הרצון. כותב הרמב"ן לפני חטא אדם הראשון, אדם רק עשה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, הוא עשה את זה בטבע כמו שהשמש והירח עושים. בא הנחש שהוא חיצוני, היצר הרע לא היה פנימי אצל האדם. היום היצר הרע נמצא על הפתח רטט רובץ, היצר הרע נמצא בתוכו. אצל האדם הראשון היצר הרע היה חיצוני. בא היצר הרע ופיתה את האדם הראשון לאכול מעץ הדעת, ואמר לו שיהיה לו מצווה יותר גדולה, הוא נתן לו איזשהו הסבר שכדאי לו לאכול. ואז כשהוא אכל מעץ הדעת טוב ורע, הוא בעצם הכניס לעצמו את הבחירה בין טוב לרע. עד אז הוא היה עושה טבעי, כמו שהשמש והירח עושים. כך אומר הרמב"ן, ובהמשך הוא כותב שמה, וזה מה שנאמר, השם ברא את האדם ישר, והם מה ביקשו חשבונות רבים. היושר שיחוז דרך אחת ישרה, והבקשה הזו חשבונות רבים, שיבקש לו מעשים משתנים בבחירה ממנו. אלה דברי רמב"ן שכבר עסקנו בהם בשנים עברו, כשדיברנו על חטא אדם הראשון, ולכן אין טעם לחזור עליהם. מביאה כאן התורה את מצוות התשובה, על פי חלק מהפרשים, כי המצווה הזאת, אשר אנוכי מצווך היום, אם אמרנו שהיום זה ראש השנה, אז אשר אנוכי מצווך היום זה ראש השנה. מצווה היא המצוות של התשובה. לא נפלאתי ממך ולא רחוקה היא. לא בשמיים היא לאמור מי יעלה לנו השמיים ויקחיה לנו וישמענו אותה ונעשנה. ולא מעבר לים היא לאמור מי יעבור לנו אל עבר הים ויקחיה לנו וישמענו אותה ונעשנה. אלא כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. אומרת התורה, התשובה זה דבר קל מאוד. לא מבקשים ממך לנסוע לאמריקה, לא מבקשים לך להגיע לירח. תשובה קלה מאוד, בפיך ובלבבך לעשותו. שלושה דברים שאדם צריך לעשות, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, ועשית את התשובה. למה אתה צריך ללכת לעשות, לדבר על כך, שאתה צריך ללכת לשמיים? לא, המצווה היא קלה מאוד, קל מאוד לעשות אותה. דברי התורה כאן בפרשת השבוע. ממשיכה התורה ואומרת, וכאן אנחנו נסגור את שלושת היסודות כאן בפרשה ונוכל להתחיל. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב ואת המוות ואת הרע. כזאת אנחנו אומר, נתתי לפניך, מתי הוא נתן לנו? היום. מה זה היום? ראש השנה. ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב. בראש השנה אתה מקבל חיים ואתה מקבל מצוות, ואתה מקבל מוות ואתה מקבל עבירות. זה ראש השנה. אומרת התורה, העידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תחיה אתה וזרעך. הקדוש ברוך הוא אומר, העידותי בכם היום בראש השנה את השמיים ואת הארץ, החיים והמוות נתתי לפניך, הברכה והקללה, והקדוש ברוך הוא ממליץ לך ובחרת בחיים. בא כאן רש"י במקום ומביא דברי ספרי מאוד תמוהים. כותב הספרי, העידותי בכם היום את השמיים. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, הסתכלו בשמיים שבראתי לשמש אתכם. תתבוננו בשמיים. שמא שינו את מידתם? השמש שינתה משהו מהמהלכים שלה? הירח שינתה משהו מהמהלכים שלה? שמא לא עלה גלגל חמה מן המזרח ועיר לכל העולם? קרה יום אחד שהשמש לא זרחה? קרה שיום אחד שהשמש לא שקעה, חוץ ממשה רבינו שהעמיד אותה, יהושע בן נון? אבל חוץ מזה, קרה איזו תופעה מסוימת שמישהו עצר את המהלך הרגיל שציוויתי לשמש ללכת בה? וזה מה שאמר שלמה המלך, וזרח השמש ובא השמש. הסתכלו בארץ שבראתי לשמש אתכם, שמא שינתה מידתה? שמא זרעתם אותה ולא צמחה? הכנסתם באדמה זרעים ולא הצמיחה? שמא זרעתם חיטים והעלתה שעורים? שמתם מלפפונים, יצא גזר? שום דבר לא. שמתם שעורים, יצא שעורים. שמתם לפון, יצא מלפון. ומה אלו? השמש והירח והאדמה, שנעשו לא לשכר ולא להפסד. אם השמש זורחת, היא לא מקבלת בונוס. הירח זו מאירה, לא מקבלת בונוס. האדמה מוציאה זרעים, לא מקבלת שכר. לא שכר, לא הפסד. אם עושים, אינם מקבלים שכר. אם חוטאים, אינם מקבלים פורענות. ולא שינו את מידתם,
אף פעם הם לא שינו מה שאמרו להם, זה מה שהם עושים. אתם שאם זכיתם תקבלו שכר, ממחתתם תקבלו פורנות על אחת כמה וכמה. שמש אם היא ישנה את הדרך שלה לא מקבלת עונש, אם היא זורחת היא לא מקבלת שכר. אתם אם אתם עושים את המצוות מקבלים שכר, אם אתם לא עושים את המצוות אתם מקבלים עונש. אז ודאי שעליכם ללמוד מהשמש והירח. אם השמש עושה את תפקידה, ודאי שאתם צריכים לעשות את תפקידכם. זה דברי רש"י במקום, מקורו של רש"י הוא בספרי. עד כאן דברי רבותינו. בא רבנו ירוחם ממיר בספרו דעת חוכמה ומוסר חלק ב' מאמר נ"ח ושואל שאלה עצומה על דברי רש"י. מה שייך להגיד לנו תלמד מהשמש, תלמד מהאדמה? לשמש יש יצר הרע? לשירח יש יצר הרע? לאדמה יש יצר הרע? הוא אומר לי, תלמד מהשמש. השמש כל בוקר זורחת בזריחה, בנצח חמה 636, 637, היא זורחת. אז אם היא זורחת, אז תלמד ממנה. למה? בא אליה איזה יצרה, אומר לה, תשמעי, למה צריכה? תקחי חופש שלושה ימים, אל תצאי החוצה. צאי לחופש לרמדה, תסגרי את עצמך בחדר. מה, יש מישהו שמפתה אותה לא לעשות את זה? מישהו בא ואומר לה, אל תעשי את זה? קודם כל הוא אמר לה מסלול, היא עוד זורמת באותו מסלול, אין מישהו שמפתה אותה לא לעשות את זה. האדמה, אתה שם לה מלפונים, אומרת, בואי שמי, תעשי הפגנה. לא קיבלת בשבוע האחרון זבל, עכשיו תעשי הפגנה, תוציא לו מלפונים. מה זה? אין מישהו שמפתה אותה לעשות משהו אחר. שואל רב ירוחם ממיר, מה שולחים אותנו חז"ל, תעידותי בכם היום את השמש והירח, תלמד מהשמש והירח. השמש והירח לא משנים את תפקידם, הם פועלי אמת שפעולתם אמת, מה שהקדוש ברוך הוא שם אותם במסלול הם זורמים, ואתה לא ככה. הם לא מקבלים שכר ולא עונש, אתה מקבל שכר ועונש, אז תלמד מהם. שאלה יפה של רבי ירוחם ממיר. כדי להבין את דברי רש"י הללו, אנחנו צריכים לעשות הפסקה, להפליג למחוזות אחרים, לגשת לעיצומם של העבודה לקראת ראש השנה, ובעזרת השם לקראת סיום השיעור נחזור בחזרה לפרשה ונחבר את הפרשה לראש השנה, ואז יתבהרו הדברים באופן נפלא. בגמרא במסכת ראש השנה בדף ט"ז אומרת הגמרא, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפני מלכויות, זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליך. ואכן בסייעתא דשמיא נזכה ביום שלישי להמליך את הקדוש ברוך הוא. כל תפילות ראש השנה זה על המלכת הקדוש ברוך הוא. ותמלוך אתה הוא השם אלוקינו, ברוך אתה השם המלך הקדוש, מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אנחנו מסיימים מלך על כל הארץ, מקדש ישראל ביום הזיכרון, כל תפילות הימים הנוראים, ראש השנה, זה על המלכת הקדוש ברוך הוא. שואל רב חיים פרינלנדר במאמרי ראש השנה שלו שאלה מאוד יפה. בגמרא כתוב, אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. משמע שעיקר ההמלכה זה לא האמרו לפני. האמרו לפני זה ההכנה לקראת ההמלכה. כי אם זה היה המלכה, היה צריך להיות כתוב כך, אמרו לפני מלכויות ותמליכוני עליכם. לא כתוב כך. הגמרא אומרת, אמרו לפני מלכויות, שמה? כדי שתמליכוני עליכם. ואמירת המלכויות תגיעו להמלכה. אז מה זה המלכה? אם אתה אומר שהמילים זה לא המלכה, אז מה זה כן המלכה? כך שואל רב חיים פרידלנדר שאלה נפלאה. שאלה נוספת הוא שואל שם, מי שלמד את הגמרא בראש השונה, ורוב הציבור כאן למד אף היום משנה שעברה ראש השונה, אז יודע שהגמרא שם מתחילה בסדר שונה לגמרי. הגמרא הזאת שהזכרנו, אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, מתחילה בהקדמה קצרה, אומרת הגמרא. תניא אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה, הביאו עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי שתתברך לכם תבואה שבשדות. זאת אומרת, הוא אומר, תביאו לפני עומר בפסח, שמה יהיה? אם תביאו את העומר, יהיה לכם ברכה בתבואה. ומפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת? למה הקדוש ברוך הוא אמר להביא שתי הלחם בחג השבועות? אומרת הגמרא, מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה,
נסחו מים בחג. למה התורה אמרה על ניסוך המים? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ממשיכה הגמרא ואומרת, ואמרו לפני בראש השנה מלכויות זיכרונות ושופרות כדי שתמליכוני עליכם. אומר שואל רב חיים פרינלנדר, אם אתה רואה שהסדר הזה נעשה בסדר הזה, אמרו לפני, אביאו לפני מים בחג כדי שאברך לכם גשמי שנה, אם אתה אומר שמביאים שתי הלחם בעצרת כדי שיתברכו פירות, והם מביאים את העומר כדי שיתברכו התבואה, אז אם אתה ממשיך באותו קו, אמרו לפני מלכויות כדי שמה? כדי שאני אברך אתכם. הרי זה הולך באותו קו. תביאו לפני עומר כדי שאני אברך לכם את התבואה, תביאו לפני מים כדי שאני אברך לכם את הגשמים, תגידו לפני מלכויות כדי שאני אברך אתכם. זה הרי אותו גמרא, זה אותו מהלך. וכולנו יודעים שזה לא אמירת המלכויות מביא ברכה. אמירת המלכויות בראש השנה זה עיקרו של יום. בראש השנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. אז מה הוא מביא, מה הגמרא מביאה את היסוד הזה? אמרו לפני כדי שתמליכוני עליכם, שזה משמע, שתמליכוני עליכם, זה משהו מעין, נסחו לפני מים בחג. שאלה נוספת, ששואלים כמה וכמה מהמפרשים. כולנו יודעים שראש השנה הוא יום ההמלכה. אומרים זיכרונות, מלכויות ושופרות, אומרים מלכויות בראש השנה, להמליך את הקדוש ברוך הוא. שואלים כמה וכמה מפרשים, כל יום אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא. מי שאומר את כל הסדר, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא 4 פעמים ביום. בקורבנות, אתה אומר שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד ואהבת. בקריאת שמה בשחרית אתה אומר, אחרי זה אתה אומר בערבית, ולאחר מכן אתה אומר בקריאת שמה על המיטה. 4 פעמים ביום אתה אומר שמה עם ואהבת. והמשנה במסכת ברכות אומרת, למה קדמה שמה לבעיה עם שמוע? אומרת הגמרא, כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ולאחר מכן יקבל עליו עול מצוות. אז מה זה שמה ישראל? קבלת עול מלכות שמיים. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא עליך למלך. כל תפילת המלכויות בראש השנה מסתיימת, ובתורתך כתוב למור, שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. אז מה המיוחד באמירת שמה ישראל שיש בראש השנה, בקבלת המלכויות של ראש השנה, יותר מכל השנה כולה? כל השנה אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא 4 פעמים ביום. אז מה זה העניין הזה של ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה? אם נרצה להעצים את זה, הקדוש ברוך הוא לא צריך שימליכו אותו. בשונה ממלך בשר ודם שצריך שימליכו אותו, כי חז"ל אומרים אין מלך בלא עם. מלך לא יכול להיות בלא עם. כדי שאנשים ימליכו, צריכים, המלך רוצה להיות מלך, צריכים שאנשים ימליכו אותו. הקדוש ברוך הוא לא צריך את זה, אנחנו אומרים את זה כל בוקר. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, הוא היה פה מלך עוד לפני שכולם היינו פה. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא, הוא לא צריך אותנו בכלל. אז מה זה העניין שאתה ממליך אותו בכל שנה מחדש? מה זה ההמלכה של ראש השנה? בראש השנה העבודה היא להמליך את הקדוש ברוך הוא, איך ממליכים אותו? כדי להבין את יסודם של דברים, נתחיל בעזרת השם ביסוד נפלא שמי שאמרנו עומד עליו הוא רבינו ירוחם ממיר, גם הרב דסלר עומד עליו במכתב אליהו חלק א' עמוד 117, וגם מופיע ברבינו ירוחם חוץ מדעת חוכמה ומוסר גם בדעת תורה ספר דברים חלק א' עמוד קובב, מי שירצה יעיין שם דברים נפלאים. הכותרת שלהם במאמר, תכלית הבחירה, ביטול הבחירה. זה הכותרת שלהם. ואנחנו לא מבינים לכאורה, זה נראה כתב חידה, אבל אנחנו בעזרת השם ננסה להבין מה מונח כאן, בכותרת הזו. מי שמתבונן במהר"ל, בספרו דרך עץ החיים, במהר"ל בסוף המסילת ישרים, יש לו ספר, המשך של ספר, שנקרא דרך עץ החיים. כותב הרמח"ל בספר דרך עץ החיים בסוף דבר שהוא לכאורה חידוש גדול. על פי מה שאתם מכירים, למלאכים יש יצר הרע או אין יצר הרע? אין. מה יש לו? קצת יצר הרע. אז אומר לך פה הרב לנדו,
אומר לך, כשהם למטה, יש להם יצרה. למעלה אין להם יצרה. כך הוא אומר. אתה אומר, יש להם, אבל לייט. טוב. בוא נקרא דברים שכותב הרמח"ל בביור דרך עץ החיים. ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב האדם, אם האדם היה לו מול העיניים את הקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה, לא היה חוטא לעולם. אדם יש לו יצר הרע. אומר לך הרמח"ל, אם היה לך מול העיניים את הקדוש ברוך הוא, לא היית חוטא. ואף לא היה היצר קרוב עליהם ושולט עליהם. היצר הרע לא היה מצליח בכלל לשלוט עליהם. למה? כמו שאינו שולט במלאכים. אז המלאכים יש יצר הרע או לא? לא. עוד פעם, אני קורא עוד פעם. ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב האדם, לא היו חוטאים לעולם. אם היה לך את הקדוש ברוך הוא כל הזמן מול העיניים, כל הזמן, שיוויתי השם לנגדי תמיד, לא היו חוטאים לעולם. אז יש לו יצר הרע לאדם או אין לו? יש לו. אז למה הוא לא חוטא? לא, הוא אומר לך ככה. אם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב בני האדם, לא היו חוטאים לעולם. אם הקדוש ברוך הוא היה לך מול העיניים, שיוויתי השם לנגדי תמיד, כל הזמן היית רואה אותו שהוא מסתכל לך בכל רגע ורגע, כמו שכותב הרמ"א בתחילת השולחן ערוך, לא היית חוטא. אז יש לך יצר הרע? יש לך יצר הרע? מה? עוד פעם, אני קורא עוד פעם. אני רוצה להבין. מה הוא אומר פה? ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת על לב בני האדם, לא היו חוטאים לעולם. אז למה אתה חוטא? לא, אומר, יצר הרע יש גם קודם. אך לא היה אפילו היצר קרוב עליהם ושולט עליהם כמו שאינו שולט במלאכים. בפוטנציאל היצר הרע יכול לשלוט גם במלאך. רק למה הוא לא שולט במלאך, אומר הרמח"ל? כי המלאך רואה מולו אש, והוא יודע שאם הוא יזיז את היד הוא נשרף ברגע. הוא נשרף. אז מה תגיד לו? יבוא היצר, אומר לו, תזיז את היד. אומר, למה שאני אזיז את היד? אני אזיז, אני נשרף. אם היית יודע שאם אתה מדליק חשמל בשבת, אתה מתפחם, יש לך יצר רע לגעת בחשמל? לא. אז אין יצר רע או יש לך יצר רע? יש לך או אין לך? אומר לך הרמח"ל, אם אתה נוגע בחשמל, אתה נהיה עפר ואפר. מה היצר רע אומר לך? תשמע, דוד, תיגע בחשמל, מה אתה אומר לו? תיגע אתה. למה שאני אגע? לא. אז יש לך יצר רע או אין לך יצר רע? יש! רק הוא בא ואומר לך, תשמע, אני לשם לא מתקרב, כי שם מתים. אומר לך הרמח"ל, בשמיים המלאך נמצא מול אש. כל תזוזה שלו שורפת אותו. שורפת אותו. אז הוא לא ייגע. בואו נקרא מה כותב כאן הרמח"ל. אותו רמח"ל כותב כאן דברים נפלאים. הנה, וכבר מצאנו שהמלאכים הגדולים והרמים חרדים ורועשים תמיד בפני גאות השם, עד שאמרו זיכרונם לברכה בגמרא במסכת חגיגה, נהר דינור מהיכן יוצא? בשמיים יש נהר דינור, אתה יודע? מאיפה יוצא הנהר הזה? יש שם מבואות הירקון? מאיפה יוצא שם נהר דינור? מזיעתן של חיות. מהזיעה של המלאכים. למה הם מזיעים? חמסין שמה. למה מזיעים? מפני האימה אשר עליהם תמיד מרוממותו יתברך, פן יעדרו דבר קטן מן הכבוד והקדושה הראוי לפניו, ובכל שעה שנגלית השכינה על איזה מקום שיהיה, כבר רקד ורעש ורגז. על מה שאמר הכתוב, ארץ רעשיו שמיים נטפו מפני אלוקים. המלאכים רועדים מפחד ומזיעים מאימתו של הקדוש ברוך הוא. יכול לבוא היצר הרע, יגיד להם, רבותיי, תגע, מלאך, בוא תעשה ככה. הוא אומר, למה שאני אעשה? אני אעשה ככה, אני נשרף.
אז לא שאין לו יצר הרע, גם אם יש לו, אומר הרמח"ל, הוא לא יעשה שום פעולה. למה הוא לא יעשה? כי הוא יודע שברגע שהוא יזוז הוא מת. אומר לך הרמח"ל, אם הידיעה הייתה רחבה על הלב, אם היה לך את הקדוש ברוך הוא מול העיניים והיית יודע כל רגע פעולה מסוימת אתה עושה, אתה מת, לא היית עושה אותה. רק למה אתה לא עושה את זה? כי הקדוש ברוך הוא בעננים, ואתה לא רואה אותו, הוא לא מול העיניים, והיצר הרע בא לך מול העיניים, הוא שמסתובב פה באזור, ולכן היצר הרע מצליח להשפיע עליך, כי הקדוש ברוך הוא לא פה. אבל אם היה לך מה שכותב הרמ"א בתחילת השולחן ערוך, שיביתי השם לנגדי תמיד, זה המעלה הגדולה של הצדיקים, שהם יודעים שהקדוש ברוך הוא מסתכל עליהם בכל רגע ורגע, הם לא חוטאים. כי האדם שיודע שהקדוש ברוך הוא מתבונן עליו, אין שיחתו כדרך שיחת בני אדם, כי הוא עומד לפני המלך. הוא יודע שהוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא, הוא לא מדבר באותם דיבורים. כך כותב הרמח"ל בביאורו במסילת ישרים. מצאנו מלאכים שחטאו, וצדק הרב לנדו שבאמת מלאכים חוטאים כשהם יורדים כאן לעולם הזה. יש לו ראיה מפסוק בתחילת ספר בראשית, בסוף פרשת בראשית: ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. שני מלאכים, עוזה ועזאל, חטאו. הם אמרו לקדוש ברוך הוא, אמרנו לך לא כדאי לברוא את האדם, היית מוריד אותנו, אנחנו לא היינו חוטאים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, תרדו, וחטאו. שני מלאכים, עוזה ועזאל. מצאנו שני מלאכים בסדום, הקדוש ברוך הוא שולח אותם להפוך את סדום, והם אומרים ללוט, ואומרים לו, כי הופכים אנחנו את המקום הזה, וניתחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא קוף למד וף שנים. והחלום יעקב כתוב, הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. אומרים חז"ל, עולים, אלו שני המלאכים שניתחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא, ויורדים אל המלאכים החדשים. אז מלאכים חוטאים. אליהו הנביא גילה לרבינו הקדוש שרבי חייא ובניו יש להם כוח להביא את המשיח, והקדוש ברוך הוא אסר לגלות את זה. ואליהו הנביא הוכה בשיטין פולסא דנורא, הגמרא במסכת בבא מציעא. אז מלאכים חוטאים. אז אמר הרב לנדו טענה צודקת. איפה הם חוטאים? כשהם יורדים לפה הם חוטאים. למה הם חוטאים? כי בשמיים הם לא חוטאים, כותב הרמח"ל, כי יש להם את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. יש להם את הזיעה שניטפת מהם, ומזה יוצא נהר דינור מהפחד שיש להם. אבל כשהם יורדים לפה והקדוש ברוך הוא לא נמצא מול העיניים, אז הם אלה, יורד עוזה ועזאל, שני מלאכים וחוטאים, ויורדים שני מלאכים בסדום ואומרים כי הופכים אנחנו את המקום הזה, ואליהו הנביא מגלה. הנה, מלאכים חוטאים, כי הם לא רואים את הקדוש ברוך הוא מול העיניים. התשובה היא נכונה ונפלאה, אבל יש לי שתי ראיות שזה לא ככה. ראיה אחת, בשעה שאלישע בן אבוי היה עלה ביחד עם שלושה מחבריו, הוא עלה לשמיים עם השם המפורש, הוא עלה לשמיים והוא מצא מלאך יושב. המלאך שיושב נקרא מ"ט ר"ו נ"ו, הוא המלאך שיושב ברקיע וכותב זכויותיהם של ישראל. וישנו פסוק מפורש שאין ישיבה למעלה אלא לקדוש ברוך הוא בלבד, והמלאכים עומדים ממעלו. מלאך לא יושב בשמיים. אצל המלאך הוא לא מתעייף והוא לא מזדקן. מלאך מלא לא צריך לשבת, המלאכים עומדים, הקדוש ברוך הוא יושב. וכיסא הכבוד הוא של הקדוש ברוך הוא. אלישע בן אבויה עלה למעלה וראה את המלאך הזה, שנפגוש אותו בעזרת השם ביום שלישי, הוא מקבל את התקיעת שופר. את קולות התקיעה הוא מקבל עבורנו, הוא מעביר אותם למעלה. המלאך הזה ישב וכתב זכויותיהם של ישראל. עולה למעלה ברוח בשם המפורש, כותב רש"י, הוא מגיע למעלה ומוצא מלאך יושב. אומר אלישע בן אבויה, איך יכול להיות מלאך יושב? חייב להיות רחמנא ליצלן שאין רק רשות אחת. והמלאך הזה, על הישיבה הזאת שלו, קיבל עונש. אז הרב לנדו יענה לנו תשובה, זה כבר לא פה, זה כבר שמה. מצאנו דבר נוסף, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר לגבריאל המלאך לקחת גחלים מתחת לכיסא הכבוד ולהשליך אותם על ישראל, וגבריאל המלאך אמר לכרוב, תיקח אתה את הגחלים ותביא לי אותם. מה הייתה המטרה שלו? לצנן את הגחלים, אומרת הגמרא מסכת יומא דף ע"ז. ועל זה הלקו אותו בשיטין פולסא דנורא. אז זה לא רק פה, זה גם שם.
כותב הגאון הגדול רבי חיים קניבסקי שליטה בספר החדש על ביורי התפילה של רבי אברוב, שזה מה שאנחנו אומרים בנתן את תוקף ומלאכים יחפי זון וכילו רעדה יוחל זון. מה המלאכים מפחדים? אותם מלאכים שחוטים הם נידונים בראש השנה. גם מלאכים מפחדים, כי לכאורה מה יש למלאך לפחד? אז כותב שם בהגאה הגאון רבי חיים קניבסקי, כותב מלאכים יחפי זון כי לפעמים מלאכים מקבלים עונש ולכן גם הם פוחדים. אבל כותב לנו כאן הרמח"ל שאילו הייתה הידיעה רחבה על הלב אצל מלאך, אצל בן אדם, כמו אצל מלאך, הוא לא היה חוטא. יש לנו שאלות, את השאלות אפשר ליישב, לא זה המקור, לא זה השיעור שלנו היום. את כל ההקדמה הזאת הקדמתי בגלל שהגמרא במסכת ברכות בדף סמך א' עמוד ב' אומרת, רבי יוסי הגלילי אמר, צדיקין יצר הרע שופטן, בינונים זה וזה שופטן. צדיקים יצר השופטן שנאמר וליבי חלל בקרבי, בינונים זה וזה שופטן שנאמר כי יעמוד לימין אביון להושיע משופטי נפשו. אמר רבא, כגון אנו בינונים, אנחנו נחשבים בינונים, ככה אומר רבא. אמר לו אביי, אם אתה בינוני לא שווה כמר חיה לכל בירי, אז מי זה צדיק? בעל התניא, זכר צדיק לברכה, קרא לספר שלו ספרון של בינונים. ככה הוא קרא לספר שלו על שם הגמרא הזאת, שרבא אמר על עצמו, אני בינוני. אומר הגאון מווילנה, מה זה בינוני, מה זה צדיק? אומר הגאון, צדיק זה אחד שאין לו יצר הרע, ליבי חלל וקרבי, מה מנווט אותו? אך ורק יצר הטוב. מה זה בינוני? בינוני זה אדם שמה שמנווט אותו זה פעם יצר טוב, פעם יצר רע. אז לא שהיצר הרע מנווט אותו והוא עושה עבירה. אם הוא עושה עבירה הוא כבר רשע. יש לו התמודדות, בא אליו היצר אומר לו, עכשיו תלמד, עכשיו אל תלמד, והוא מתגבר על זה, על יצר רע, ולומד. אדם שמתגבר על היצר רע ולומד, הוא נקרא בינוני. זה וזה שופטן, מגיע אליו היצר רע לביקורים, אבל הוא מצליח להדוף אותו, כי אם הוא לא מצליח להדוף אותו, הוא כבר נקרא רשע. דוד המלך מעיד על עצמו שהוא הגיע לדרגה שאין לו יצר הרע. לאחר חטא בת שבע והתשובה שהוא עשה, אומר דוד המלך על עצמו, וליבי חלל בקרבי, אני עקרתי מתוכי יצר רע. דוד המלך מעיד על עצמו שהגוף שלו הולך באופן טבעי לקיים מצוות. חישבתי דרכי, אומר דוד המלך, ואשיב הרגלי לדותיך. אומר המדרש סוף ויקרא, אמר דוד, בכל יום הייתי מחשב למקום פלוני אני הולך, ולבית פלוני אני הולך, והיו רגליים מוליכות אותי לבתי כנסיות ובתי מדרשות. דוד המלך אומר לאשתו, הוא לוקח סלים, אומר לאשתו, אני הולך עכשיו לקניות, אני הולך לקנות בברקול. הגיע 21:00, הוא לא חוזר הביתה, איפה דוד המלך? בית הכנסת. מה לא הלכת לקניות? אומר, הלכתי לקניות. נכנסתי לבית הכנסת לראות משהו, כבר נשארתי שם עד הבוקר. כך אומר דוד המלך, אני כבר אין לי שום רצונות. חושב לבית, לא לבית אבון, אני הולך ישר לבית הכנסת. רבותיי, לנו עוד קורה הפוך. אנחנו אומרים, הולכים לבית הכנסת, מגיעים לבנק. קורה הפוך. למה? כי זה וזה שופטן. אנחנו עדיין נמצאים, הרגליים שלנו עוד מוליכות אותנו לכל מיני מקומות. תארו לעצמכם, בן אדם היה מספר לכם, תשמע איזה סיפור. אני יוצא בבוקר עם סלים למכולת, לא הולך לבית הכנסת. הולך עכשיו, אשתי שולחת אותי להביא כפרות, ואני מביא, הולך, רגעים, כל זה נכנס לבית הכנסת. מה היית אומר דבר כזה? שמע, לך תעשה MRI, יכול להיות התחלה של אלצהיימר. לא ככה. מה זה אומר? אני חושב ללכת למקום, לא אני מגיע לשם. איזה מין דבר זה? תשים עליך פתק, למי אתה שייך? מה, אתה לא יודע איפה אתה גר? מה זה הולך לשם, מגיע לפה? מה זה? אומרת הגמורה, צדיקים, יצר הטוב שופטן. אומר דוד המלך, אני, אין לי השפעה של יצר הרע. ובאופן טבעי אני נמשך לבית הכנסת, כי הטוב מושך אותי לטוב. ממילא הוא לא מושך אותי לדבר אחר. גם אם אני חושב ללכת למקום אחר, הגוף שלי כבר שולט עליי. אין לי שום רצונות, הרצון שלי זה רק מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. רבותיי, אחרי היסודות האלה אני רוצה לשאול את עצמנו שאלה, וכל אחד יענה את התשובה. האם כל אחד מאיתנו הוא לא דוד המלך? אבל לא דוד המלך מבחינת חישבתי דרכי. לכל בן אדם ישנם שטחים ומצוות
שבמצוות האלה הוא ליבי חלל בקרבי. האם מגיע לאדם יצר הרע ואומר לו, תשמע, קח את האוטו בשבת, תדליק את האוטו, בוא ניסע לחרמון? הוא לא בא. למה הוא אף פעם לא בא אלינו, אומר, בוא תיסע לחרמון? למה הוא לא בא? אין, חבל על ניסיונות. אין לו מה, חבל על הניסיון, היצר הרע הוא לא טיפש. הוא חכם, חבל על הזמן, אומר. יש אנשים שיש לו מה להשפיע עליהם, לנסוע לחרמון. יבוא את מי שאומר, שמע, כדאי לך, שבת, איזה יצא שמש אחרי 4 ימים של מבול, בוא תצא החוצה, איזה סקי אתה יכול לעשות משהו. אדוני, לא מושך אותי בכלל, אין מה לדבר. יבוא לידי שומר תורה מצוות, תגיד לו, בוא, קח סיגריה, שם הוא מעשן 3 קופסאות ביום. בוא תעשן, הוא יעשן בשבת? לא יעשן בשבת. ליבי חלל בקרבי, לכל בן אדם יש לו מצוות שבהם הוא עקר את היצר הרע. אין לו יצר הרע. אתם יודעים מה? ישם יהודים שאינם שורי תורה ומצוות, גם אצלהם היצרה כבר לא מופיע, בעבירות מסוימות. כמה יהודים שאינם שומרי תורה ומצוות, ותגיד להם לאכול חזיר, יגידו אנחנו יכולים למות ולא לאכול חזיר? למות! הם נמצאים בטורקיה, בהונדורס, אני לא יודע איפה נמצאים. אין להם מה לאכול, נגמר להם האוכל. יש להם חברים, גורם רבו למסעדה, אומר, לא, לא. אני לא אוכל שום דבר. אומר לו, מה קרה? אומר, זה לא חזיר, אומר, זה רק לא שחוט. לא אוכל. מה, אבל הוא נוסע בשבת. מה אתה מדבר איתו? עזוב, שבת, שבת, אומר, אני לא אוכל טרפות, נקודה. ישנם לכל בן אדם מצוות מסוימות שמבחינות מסוימות הוא הפך להיות ליבי חלל בקרבי. אין לי יצר הרע. אין. ויצר הרע גם לא יבוא להשפיע עליו, כי הוא יודע ששם העסק מחור. רבנו ירוחם ממיר מסביר את זה בשני מילים. יש בוחר ויש מוכרח. אדם שעושה בטבע מצוות מסוימות, הוא נקרא מוכרח. אדם שעדיין מתמודד, קוראים לו בויחר. הוא נקרא בוחר, הוא בוחר בין טוב לרע. לנו אין יצר הרע לא להתפלל ערבית. אין יצר הרע. אין לנו יצר הרע לא להתפלל מנחה, ואין לנו יצר הרע לא להתפלל שחרית, ואין לנו יצר הרע לא להניח תפילין. אין לנו יצר הרע. ואין לנו יצר הרע גם לא ללבוש ציצית. אין. יבוא יצר הרגע, תשמע, יום 50, תוריד את הציצית, אין מה לדבר. תשמע, הוא אומר, חם מאוד, אתה תקבל את זה. אין, אומר, אין. הוא לא יבוא. הוא לא יבוא. הוא גם לא יבוא אליך להגיד, תשמע, היום חם מאוד, שב בבית, אל תצא החוצה 50 מעלות. הוא לא יבוא, אתה תצא לשחרית, ותתפלל, ותניח תפילין, והכל יהיה בסדר, הוא לא בא אליך בכלל. אין ליצר הרע מה לחפש בחילול שבת אצלך. יש ליצר הרע מה לחפש לפעמים בחילול שבת אצלך בנקודות מסוימות. אבל להגיד לך לנסוע לשבת, בשבת אין לך, אין לו סיכוי. אבל מה? הוא יכול לבוא לפעמים בלומדיש. היצר הרע הוא לפעמים למדן גם. יום אחד אתה יושב בבית, נכבה חשמל, 21:00 ליל ערב שבת, יש לך מזגן בחוץ 44.5 מעלות חום. המזגן עובד טורבו, 16. אתה בא הביתה, ברוך השם, מתייבש, מתחיל לשיר זמירות, עשית קידוש, טק, נפל המזגן. אחרי 3 דקות, אתה כולך מים, כולך מזעתן של חיות, נהר דינור יוצא ממך. אתה מסתכל על המזגן, אומר, מה עושים עכשיו? מה עושים? קוראים לגוי או לא קוראים לגוי? קוראים לגוי? יש, יש, ברחוב הסמוך יש, בבניין הסמוך יש. ברוך השם, יכול בכל רחוב להגיד שלא עשה אני גוי על הפיליפינים שיש פה. מה, חסר גויים? אתה הולך לקרוא לגוי או לא הולך לקרוא לגוי? אמיר אלי אקום שבות, מותר או אסור? אם אין חולה, אין יותר. מה, כל השבת אני אשב ככה, יתפתב? עונג שבת, מה קרה? אני צריך להתענג בשבת, שבת זה יהיה עינויים. מה נעשה? ואתה כל הזמן יושב, רגע, אולי הילד לא מרגיש טוב. אתה מרגיש טוב, דוד? אתה אין לך קוצר נשימה אולי? תראה אם אתה נושם בסדר. אתה מחפש לעצמך נישות. מה קרה? איפה הוא הגיע פתאום היצר הרע? אתה שבת? אין לו שום גישה אליך. זה נכון שאין לו גישה, אבל הוא מוצא לעצמו איזה שהם נישות.
ששם הוא עוד יכול להיכנס, אולי, אולי הוא ירוויח אצלך איזה אמיר אלעקום. אולי, אה? כן. בכל אופן, יש מקומות שאצלך יש עוד להיכנס, גם אצל שומרי שבת. אבל מה? כל אחד יודע שהיצר רע יש לו מקומות שאתה עדיין בו בוחר. נכון, בשבת אתה מוכרח כבר, ובתפילין אתה מוכרח, ולא תתגלח בתער, ולא תאכל חזיר, ולא תגנוב. אתה, יש מצוות שאתה בהם מוכרח, אתה לא בויחר. אבל יש מצוות שאתה עדיין בהם מבחינת בויחר. היא לא נדבר על לשון הרע, שבה יצר רע ומחד שמי שזה לשון הרע טוב. ואתה אומר לו, שמע, אסור. אומר, נכון שאסור, אבל אתה לא יכול להימנע מזה. מזה אתה תהנה, אין לך מושג כמה, ויש אנשים שברוך השם כבר נטרלו את עצמם מזה, ולא מוכנים לשמוע בכל מחיר. יש אנשים שעדיין מתמודדים עם שמירת העיניים. יש אנשים שברוך השם עומדים ובאים להתפלל. בזה אין להם כבר שליטה, הם כבר הפכו להיות מוכרחים. אבל יש להם עדיין בחירה אם יכוונו בתפילה או לא. כמה יכוונו בתפילה? כולם יגיעו להתפלל, אין להם יצר הרע. אבל היצר הרע אומר, טוב שבאת. אתה נעמד 18, אתה מתחיל לכוון, ואז פתאום הוא מגיע אליך עם כל מיני סידורים. ואתה בחמש דקות סידרת, היית כבר בכל המזרח התיכון. סידרת הכל, קנית הכל, מכרת הכל, ואתה ברוך השם כבר הגעת לעושה שלום. אז אין לך בחירה בעניין התפילה, אבל יש לך בחירה בעניין הכוונה. לא תמיד תוכל לכוון, כי בעניין הזה עדיין אתה לא נחשב מוכרח, אלא בזה אתה עדיין נחשב בויחר. גויים, אומרים רבותינו, לא מסוגלים להבין שיהודי מסוגל לקפות את היצר הרע. כמה וכמה גמרות מפורשות. בלעם הרשע עומד מתפעל מעם ישראל ואומר, רבותיי, אין עם כלבי יקום וכארי יתנסה. ממה בלעם מתפלל? על מה הוא מתפלל? הוא לא מצליח להבין איך עם ישראל מזנקים מהמיתות לקרוא קריאת שמע ולהניח תפילין. הוא אומר, רבותיי, אני לא מבין את זה. איך אתם קומים מהמיטה, 5 בבוקר, קופצים מהמיטה, הולכים להתפלל סליחות, הולכים לשמוע שיעור דף היום ב-5 בבוקר. אומר בלעם, אני לא מסוגל להבין את זה. ייתכן דבר כזה? עומד בלעם ומשבח את עם ישראל ואומר, אין עם כלבי יקום וכארי יתנסה. לא מסוגל להבין תופעה כזאת, שעם קופץ מהמיטות, הולך להגיד קריאת שמע. איך אתם מתגברים על זה? הוא כנראה לא היה ביצקוביץ'. הוא ראה במדבר. במדבר כולם מזנקים. איך שבפציע השחר כולם קמים מיד והולכים להתפלל. אומר בלעם, איך יכול להיות דבר כזה? אומר, אני, אם הייתי צריך לקום, אני לפני 9 לא יוצא מהמיטה. לא יוצא! מה יש? איחרתי משהו. מה קרה? זה אותו סחבי בינה של 4.5, אותו סחבי בינה של 9.5. אין שום הבדל. למה צריך לקום ב-11? למה צריך לקום ב-4 בבוקר? אפשר לקום ב-11? גוי לא מסוגל להבין, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף ל"ז, איך התורה שהיא מתירה לאיש ואישה להתגורר ביחד בשעת נידודה של האישה, התורה תיתן לאיש ואישה להתגורר כשתאסור עליהם, כשמתירה להם לגור ביחד? הייתכן, אומרת הגמרא, אמר הגוי לרב כהנה, הייתכן אש בנאורת ואינה מעבבת? איך ייתכן דבר כזה? לא ייתכן. אמר לו רב כהנה, הקדוש ברוך הוא מעיד עלינו סוגה בשושנים. הקדוש ברוך הוא מעיד עלינו שאנחנו גדורים. גוי לא מסוגל להבין איך אדם מסוגל להגדיל את עצמו, להדביר את היצר הרע, ולהפוך את עצמו מבוחר למוכרח. הוא לא מסוגל להבין את זה. בגמרא במסכת עבודה זרה אומרים חז"ל שגוי אחד אמר שגם יהודים מרימים מציאות בשבת. מרימים מציאות. מוציאים מציאות בשבת, מרימים אותם. מטלטלים בשבת מציאות. הוא אמר, כי אם לא היינו מוצאים במהלך השבת יותר מציאות. אם אנחנו לא מוצאים יותר מציאות, איפה זה? סימן שיהודים סוחבים את זה. ככה גוי אומר, הוא לא מסוגל להבין. היה פעם, ראיתי פעם שהדברי חיים מצאנז שאל שאלה יהודי אחד, לא על שבת. אמר לו, אתה נמצא כאן בעיר ואתה מוצא ארנק 25,000 דולר בתוכו. מה אתה עושה עם זה? הוא אומר לו, מה זה, מה אני עושה? לוקח את זה, הולך הביתה. לא, אתה גנב. טוב, קורא לשני, אומר לו, מה אתה עושה? מצאת ארנק 25,000 דולר, מה אתה עושה? הוא אומר, אני מחרצה מפתק, השבת אבדה. אומר לו, אתה שקרן. הוא
קורא לשלישי שואל אותו, מה אתה עושה? הוא אומר, כבודו, אני לא יודע, קודם שאני אמצא אחרי זה אני אגיד לך מה אני עושה. לא יודע. מה אני אגיד לך בתיאוריה? לא יודע. תן לי למצוא, אני אגיד לך, התגברתי על היצרה או לא התגברתי על היצרה? מה אני יכול להגיד? אני אגיד לך עכשיו מה המצב אצלי? לא התנסיתי בזה אף פעם. אם אני אתנסה, אני אגיד לך, אם אני בוחר או מוכרח, אני לא יודע. האבן עזרא, כך מביא רבנו ירוחם, האבן עזרא מדבר על המצווה שלא תחמוד. כותב האבן עזרא, רבים תמו איך אפשר לקיים את המצווה הזאת, איך אפשר לא לחמוד. אתה רואה דברים יפים, העין שלך חומדת אותם, אני אגיד, לא תחמוד. אתה כן חומד, הלב שלך נמשך, אתה אגיד, לא תחמוד. כותב האבן עזרא, לא מבין איך אפשר לחמוד. איך יחמוד הכפרי בבת המלך? איך יחמוד האדם שיהיה לו כנפיים לעוף? אני רוצה לעוף. עפתי הרבה בבית ספר, אבל לא עם כנפיים. מה זה איך? אני רוצה לעוף, תעוף. האדם יכול לחמוד שיהיה לו כנפיים? כך שואל האבן עזרא. אומר רבן ירוחם ממיר, בוא תראה. האבן עזרא עצמו מביא שרבים הם עצמאים, איך אפשר לא לחמוד? והאבן עזרא אומר, אני לא מבין איך אפשר לחמוד. אז מה ההבדל? אומר רבן ירוחם, זה ההבדל. האבן עזרא הגיע למצב שיצר הרע שובתו. מבחינתו במצוות לא תחמוד הוא כבר מוכרח ולא בויחר. רבים התמאים, מה קורה עם מצווה שלא תחמוד, למה לא לחמוד? האנשים האלה נחשבים עדיין בוחרים כי הם בינונים וזה וזה שובתן. פעם יצר טוב, פעם יצר רע. עכשיו בא יצר רע ואומר להם, תשמע, למה לא לחמוד? עכשיו אתה צריך להתגבר על עצמך ולא לחמוד. זה נקרא בינוני. זו הגמרא במסכת ברכות. אין לנו את הזמן להיכנס לזה, אני רק אגיד את המקור משרתי עיין בפנים. המשך חוכמה בתחילת ספר שמות, כותב המשך חוכמה שמשה רבינו ניתק את עצמו מכוח הבחירה. משה רבינו בכל תרי"ג המצוות הפך להיות בוחר, הפך להיות מוכרח ולא בוחר. משה רבינו היצר כבר לא יכול להשפיע עליו על שום עבירה שבעולם. והראיה הוא מביא, שהרי הקדוש ברוך הוא אומר לו, וגם בך יאמינו לעולם. איך אתה יכול להגיד לבן אדם, גם בך יאמינו לעולם, אולי הוא ירד מן הדרך? אל תאמין בעצמך עד יום מותך. הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. שואל המשך חוכמה, אז איך אם הקדוש ברוך הוא יכול להגיד, וגם בך יאמינו לעולם? התשובה היא כי הקדוש ברוך הוא לקח ממנו את כוח הבחירה. ממילא הוא הפך להיות מוכרח. משה רבינו התנתק לגמרי מהיצר הרע, כך שאומר המשך חוכמה בהרחבה, לא זה הזמן שלנו לעסוק בזה. רבותיי, הגענו לראש השנה. ראש השנה, הראשון לבריאה, היה א' בתשרי, הוא היום שבו נברא האדם הראשון. היום שבו נברא האדם הראשון, הזכרנו את דברי הר"ן במסכת ראש השנה, שעה ראשונה עלה במחשבה, בשנייה נתייעץ עם מלאכי השרית, בשעה שלישית רקמו, בשעה רביעית גיבלו, וככה לאט לאט הקדוש ברוך הוא ברא אותו. בשעה שביעית זרק בו נשמה. בשעה שמינית הכניסו לגן עדן. ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת. והאדם הראשון צרח ואכל מעץ הדעת. אומר לנו הרמב"ן, נחזור לתחילת השיעור, אומר הרמב"ן, אדם הראשון לפני החטא, מה הוא היה? מוכרח ולא בוחר. האדם הראשון לפני החטא עשה מה שהשמש והירח עושים. לא היה לו שום רצון לעשות כלום, רק מה שהבורא רוצה. האדם הראשון בראש השנה הראשון לחייו, לפני שהוא חטא, הוא היה מוכרח ולא בויחר. הלך היצר הרע החיצוני, שהיה הנחש, ואמר לו, בוא, תעבור עבירה, כדאי לך, ככה תגיע לך התמודדות. הסביר לו שכדאי לו לעבור עבירה. אכל האדם הראשון מעץ הדעת, ומה קרה לו? הוא הפך להיות ממוכרח לבוחר. עכשיו אומר הרמב"ן, הוא אכל מעץ הדעת, ועכשיו הוא בוחר בין טוב לרע. זה קרה מתי? בראש השנה. בראש השנה, הראשון לבריאה, זה מה שעשה האדם הראשון. אכל מעץ הדעת, אומר הרמב"ן, והפך להיות ממוכרח לבוחר. אומר לנו הקדוש ברוך הוא, כשיבוא המשיח, ומל השם אלוקיך את לבבך, הקדוש ברוך הוא יוריד את הסיר את עורלת הלב, ושלא יהיה עורלת הלב, לא יהיה תאווה וחמדה, אז מה האדם יעשה? הוא יעשה בדיוק מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, בלי תאוות, בלי חמדות. הקדוש ברוך הוא יעשה רק מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עליו. בראש השנה אנחנו נדרשים מהקדוש ברוך הוא
להחזיר בחזרה את המצב של אדם הראשון לפני החטא. אם אמרנו שלכל בן אדם, לכל בן אדם יש מצווה שבה הוא הפך להיות מוכרח ולא בוחר, כמו חזיר, כמו שמירת שבת, וזה הוא כבר לא בוחר, הוא מוכרח. אבל יש לו מצוות שהוא עדיין מתמודד איתם, כמו לשון הרע ושמירת העיניים, וכמו שהוא מתמודד עם כוונה בתפילת ה-18, וכוונה בברכות, שם הוא עדיין מתמודד, שם הוא עדיין לא מוכרח. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תשמע, בראש השנה אני מבקש ממך דבר אחד. תחזור בחזרה למצב של אדם הראשון לפני החטא. כמו שבשבת אתה מוכרח, וכמו שבתפילין אתה מוכרח, וכמו שבציצית אתה מוכרח, וכמו שאתה בשעת נז מוכרח, ובחזיר אתה מוכרח, תהפוך את עצמך למוכרח גם בלשון הרע, וגם בשמירת העיניים, וגם בשמירת האוזניים, וגם במצוות שאתה עדיין בהם בוחר ולא מוכרח. איך עושים את זה? התורה נותנת לנו עצה איך עושים את זה. כותב הרב דסלר בספרו מכתב מאליהו, שלגבי החיים של האדם, האדם הוא לא בוחר אלא מוכרח. עומד בן אדם על הגג של מגדל עזריאלי, הוא אומר, רגע, מה לעשות? לקפוץ או לא לקפוץ? יש לי שני אפשרויות, או לקפוץ או לא לקפוץ. הוא אומר, אבל החלטתי לא לקפוץ. אז מה, הוא בוחר או מוכרח? הוא בוחר? יש לו אופציה אחרת? יש לו אופציה אחרת? הוא יכול לקפוץ? הוא יכול לקפוץ? מישהו קופץ, הרי הוא לא נורמלי. יש לי כוס, הנה, כוס. יש פה, במקום מים, הכניסו פה רעל. ונשמע, תשתה את זה, אתה מת. אם לא תשתה, אתה תחיה. עליה, יש לי בחירה, או לשתות או לא לשתות. החלטתי לא לשתות. אז אני בוחר או מוכרח? זה לא נקרא בחירה, כי אתה יודע שברגע שתשתה את זה, תמות. אז אתה לא שותה. שאומר הרב דסלר, עומד לך שודד מאחורה עם אקדח ברקה, אומר, בבקשה, תן את הכסף או אני יורה. יש לי בחירה, או לתת או לא. החלטתי לתת, בבקשה. קח את הכסף. יש לך אופציה, שואל הרב דסלר. איזה אופציה יש לך? קנית כבר חלקה בירקון שאתה אומר לו, אל תיקח את הכסף. לא, אז אתה לא בוחר, אתה מוכרח. לגבי החיים של הבן אדם, הבן אדם לא יכול להיות בוחר. הוא מוכרח מעיקורי, כי הוא רוצה לחיות. מלאך, כותב הרמח"ל, הזכרנו אותו בדרך עץ החיים. מלאך הוא לא בוחר, הוא מוכרח. למה? כי הוא יודע, ברגע שהוא יזוז, הוא נשרף. הבאנו רמח"ל. אז מילא, הוא לא בוחר. האדם שלא נשרף, הוא יש לו בחירה. מדליק חשמל או לא מדליק חשמל? אוכל חזיר או לא אוכל חזיר? אם אדם היה אוכל חזיר, היה נחנק, הוא לא היה בוחר, הוא היה מוכרח. אם ככה, באה התורה ואומרת לך, תשמע אדוני, אתן לך את הפתרון. אתה אומר, אתה לא יכול, אני אתן לך את הפתרון. ראה, נתתי לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, אני יכול, אבל יש דברים מסוימים שאני עדיין בו בוחר. לשון הרע, אני לא יכול לסגור את הפה. למשל, אני לא יכול, אני יכול לעשות שבין 11 בערב ל-12 אני לא אדבר. אבל להבטיח לך שאני לא אדבר בכלל, לא יכול. לא יכול. אומר הקדוש ברוך הוא, תשמע, נתתי לך פטנט. אם אתה תדע שבשעה שאתה מדבר לשון הרע, אתה הורג את עצמך, כמו שלגבי המוות שלך אין לך בחירה ואתה מוכרח, כך יהיה גם לגבי לשון הרע. אם תיקח את המצוות כחיים ואת העבירות כמוות, לא יהיה לך בחירה, אתה תהיה מוכרח. ומה תרוויח בזה שתהיה מוכרח? אם תהיה מוכרח ולא בוחר, תחזור לאדם הראשון לפני החטא. וזה מה שאני רוצה בראש השנה. האדם הראשון אכל מעץ הדעת, ומה קרה כשהוא אכל מעץ הדעת? הוא הפך להיות ממוכרח לבוחר. אני רוצה שתחזור בחזרה בדיוק הפוך. תחזור מבוחר להיות מוכרח. כמו שבעניין שמירת שבת הפכת להיות מוכרח, ובעניין חזיר הפכת להיות מוכרח,
גם בלשון הרע, גם בשמירת העיניים, גם בשמירת האוזניים, גם בכוונה בתפילה, גם באמת ושקר, בכל המצוות האלה תהפוך להיות מוכרח ולא בוחר. אומר הקדוש ברוך הוא, מגיע ראש השונה, אמרו לפוני מלכו יויס, כדי שתמליכוני עליכם. האדם עומד בראש השנה, אומר הקדוש ברוך הוא, תמליך אותי. עומד, אומר, מלואיך על כל אוילום כולו ויקודך. ריבונו של עולם, תשמע. יש מיליארד סינים, ועוד מיליארד יפנים עם הודים, ועוד 12 מיליארד ערבים ופלסטינאים. ריבונו של עולם, אני ממליך אותך על כל העולם. מה שאתה רוצה? יפן, ארצות הברית, הונדורס, קרקס, הודו והקוש. אתה יודע מה? גם במדינת ישראל אני נותן לך את הכל. הכל אני נותן לך. תמלוך על כל מי שאתה רוצה. אותי תעזוב לחיים טובים ושלום. איך אני איתך, ריבונו של עולם? נתתי לך הכל, כל העולם שלך. מלוך על כל העולם כולו, בכבודיך. הכל שלך. נתתי לך מיליארד סינים. אתה יודע איזה יצרנים טובים הם? עושים חולצה בשקל. כל שלך. הכל אני נותן לך. חוץ ממני, כמה דברים קטנים שזה תיתן לי לפינת אלוקים הקטנה שלי. בזה אל תיגע. אל תיגע. כי בזה אני לא יכול להמליך אותך. בזה אני עדיין מתמודד עם היצר הרע. תעשה טובה, ריבונו של עולם. תעזוב אותי, אבל תראה, נתתי לך את כל העולם. מה הקדוש ברוך הוא, תשמע. אמרו לפני מלכויות, אני לא רוצה שתגיד לי מלכויות כדי להמליך אותי על ונצואלה. על זה אני אמלוך לבד. מה אני מבקש ממך? אמרו לפני מלכויות כדי שתמליכוני עליכם. תמליך אותי על סין ויפן. תאמין לי, שם אני מולך לבד. לא צריך אותך. בטרם כל יציר נברא אני מלכתי. אני מבקש לך דבר אחד. תמצא לך מצווה אחת. שבשנת תשס"ח, שם לא היית מוכרח אלא בוחר. היה מצווה. תמיד בברכת המזון אמרת אותה ככה בבזיזות. באמצע הודעה טלפון גם כן איזה רוטטת אחת. יש איזה מצווה שאתה לא עושה אותה שם, אתה לא נחשב כמצווה שאתה מוכרח, אלא אתה בויכר. כל יום היה לך ניסיון. לקחת סידור, לא לקחת סידור. להתפלל בכוונה או לא להתפלל בכוונה. עמדת 18, כך שלוש ברכות ראשונות. שלוש ברכות ראשונות, אני יודע. מי הברכה, מי אתה חונה לאדם דעת, אתה מפליג לך, מסדר את כל העבודות, רגליים מושכות אותי, אני הולך, אני נמצא בבית הכנסת, והשכל מושך אותי לעבודה. דוד המלך אומר, אני הולך לעבודה, מגיע לבית כנסת, אתה נמצא בבית הכנסת, ב-18, מול הקדוש ברוך הוא, חושב עליו ומגיע לבנק. ב-18 אתה באמצע. יש מזל שלא אומרים תפילת הדרך קודם. אנשים נוסעים ב-18 לכל קצווי תבל. מה הקדוש ברוך הוא כך? שלוש ברכות ראשונות ב-18. שלוש, לא יותר. אי אפשר בבת אחת הכל. תקבל הכל, זה לא יחזיק מעמד. מראש השנה עד יום כיפר. קבל עצמך שלוש ראשונות. תתחיל עם שחריס. ריבונו של עולם, שנת תשס"ח לא כיוונתי בתפילה. הייתי מתחיל ברוך אתה השם, גם זה תאמין לי בלי כוונה, כי הרגליים שלי עובדים אוטומט. אפילו אני לא זוכר איפה עשיתי ברוך אתה השם או לא. לא זוכר. שאל פעם הרב אבא שאול, יש הלכה, אדם לא זוכר. גמר, הוא בשעריך. הוא לא זוכר איזה בשעריך. כמה או בטרה? אמרת, אתה לא זוכר. אתה לא זוכר אם אמרת וחרה אף השם בכם, רק להגיד וחרה, שיצא לך בדיוק החטא כמו שהוא צריך לצאת, אתה רק מזה צריך לזכור מה אם אמרת או לא. הגיע בשעריך, הוא לא זוכר. רגע, איפה נמצא? בהלוך או בחזור? פגשתי פעם יהודי בשדה תעופה, שאלת לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, תאמין לי, אני לא יודע. לא יודע אם אני באתי או אני נוסע. לא יודע. הוא לא יודע. הוא איש עסקים, הוא כל יום, לא, לא זוכר. אם הוא בדרך החוצה או בדרך פנימה, לא זוכר. עומד באמצע הזה תעופה, הוא מנסה לחשוב מה בדיוק הוא עושה פה. אדם לא יודע, יש לו הלכה בשולחן ערוך. אמר יעלה ויבוא, לא אמר. הוא לא זוכר. מה, אתה לא זוכר? כמה פעמים יש לך ליעלה ויבוא? אחד בחודש. לא זוכר. אמרתי, לא אמרתי. תיקח לעצמך תפילה. שלוש ברכות ראשונות לא כיוונתי בתשס"ח. תשס"ט אני מתחיל לכוון. עשית משהו, המלכת את הקדוש ברוך הוא עליך, תמליכוני עליכם.
המלכת אותו בלושנורה, ברכילת, בשמירת העיניים, בשקר, באמת, בהכל. יש מצוות שאדם עדיין עכשיו בוחר. ברגע אחד אתה יכול להמליך אותו. אומר רבנו ירוחם, תכלית הבחירה, ביטול הבחירה. התכלית של הבחירה זה לבטל את כוח הבחירה, להפוך להיות מבוחר למוכרח, זה ראש השונה. אם אלה הם פני הדברים, נוכל עכשיו בעזרת השם להבין מה שרשי אומר לנו בסוף הפרשה. אומר רשי, הידותי בכם היום את השמיים ואת הארץ. מביא רשי את דברי הספרי, תלמד מהשמש ומהירח, תלמד מהאדמה שלא משנים. השמש זורחת במזרח, שוקעת במערב, האדמה אתה זורע במוציאה פירות, אתה זורע זרעים, יוצאים זרעים, אתה זורע אילנות, יוצא אילנות. הם לא מקבלים שכר, תלמד מהם, אתה שמקבל שכר. שאלנו, מה קל וחומר? לשמש ולירח, לאדמה, אין יצר הרע, לנו יש יצר הרע. התשובה היא, גם לנו אין יצר הרע. כי בישנם דברים מסוימים שהפכנו להיות בהם שמש וירח. במצווה של תפילין אנחנו שמש וירח ואדמה, ובשבת אנחנו שמש וירח ואדמה. ישנם מצוות שאנחנו בהם פועלי אמת ופעולתם אמת, עושים מה שהקדוש ברוך הוא ציווה בלי שום בעיות. שם אנחנו כבר לא נחשבים אנשים שהם בוחרים, אנחנו מוכרחים כמו השמש והירח. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שכל המצוות כולם תקיימו אותם כאנשים מוכרחים, לא כאנשים בוחרים. ככל שתיקח מצוות ותעביר אותם לחלק של המוכרח, שם אתה ממליך אותי עליך. ותמליכוני עליכם, כך אתה ממליך אותי עליך. זה בדיוק העבודה של ראש השונה. אנחנו נמצאים בדרשה האחרונה לשנת תשס"ח. ברוך השם, דיברנו, אומנם יש שיעור בפרקי אבות בעזר השם, אבל נדבר על פרשת השבוע. דיברנו בשבוע שעבר שפרשת כי תבוא יוצא תמיד לפני ראש השנה, כדי להגיד לאדם, לפני שאתה הולך לבקש בקשות, דבר ראשון תגיד תודה רבה. אם אתה לא אומר תודה רבה, אז על מה תבקש? ולכן יש מצווה מיוחדת לשבח את הקדוש ברוך הוא ברוב עם. כך כתוב, כל מצוות התודה מביאים את כל המשפחה כולה ונערך בריבוי עם. זה מה שנאמר במזמור בק"ז בתהילים, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני האדם. אוספים את כל המשפחה ומודים להם, מודים על הקדוש ברוך הוא כשהם נמצאים. אז זה ודאי בשעה שאנחנו נמצאים כאן בצוותא חדא, כל לא שומדי השיעור בציאת הדשמיא, שזכינו ברוך השם ללמוד את שנת תשס"ח מדי שבוע בשבוע בציאת הדשמיא, כמעט מדי שבוע בשבוע את פרשת השבוע, וזכינו ברוך השם להגות בתורה וללמוד מדברי רבותינו הגדולים, התנאים והאמוראים, הראשונים והאחרונים. ואנחנו מבקשים כולנו ביחד מהקדוש ברוך הוא, כשם שעזרתנו לסיים את השנה הזאת בסייעתא דשמיא, כן תעזור לנו בעזרת השם להמשיך ולהתייגע בתורה, ולהמשיך בעזרת השם שיקוים בנו, ולא תמוש התורה לא מפיך, ולא מפי זרעך, ולא מפי זרע זרעך עד עולם. ואחרי שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, נבקש מהקדוש ברוך הוא כולנו יחד, שיכתוב אותנו לחיים טובים ולשלום, אנו, בנינו ובני בנינו וכל הנלווים אלינו, שיתזכו כולם להיכתב בספרם של צדיקים גמורים. ויהי רצון שימלא השם כל משאלות ליבנו ולבכם לטובה, ונזכה שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל חולי ישראל והבריאים מעם ישראל, יתמיד הקדוש ברוך הוא בריאותם ויצילנו מדקדוקי עניות ומכל מיני פורענויות המתרגשות בעולם, ונזכה, כפי שפתחנו, לשמוע את כל שופרו של משיח צדקנו, ויקוים בנו כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, לחיים טובים תכתבנו אלוקים חיים, ונזכה ואתם הדבקים בה' אלוקיכם, חיים כולכם היום.